שערים בקרדיף הוא כבש. הוא מקבל את הכדור. הוא בבושידו, אנחנו כבר יודעים שיש לו תואר קטן, הוא סוחב תעודה קטנה, ניסיון לעבור בתרגיל קטן, עכשיו תראה איזה השלכה הוא עושה, זה צהוב, זה צהוב, זה צהוב. הוא מגיע לגרסיה, מקפיץ אותו פנימה בשביל ארנשו, כדור ראשון מהיר וקרן. הוא מאוד מהיר, ארנשו, כבר אפשר לראות ולהתרשם במהירות שלו. הקשרים האחוריים נמצאים מאוד מאוד גבוה. כדור הולך עכשיו שוב לגונסלו גרסיה. אין שהוא לא מגיע, כדור חוץ. מכונת שערים בקרדיף. את הכדור לרדי. רדי מחפש את ארנשו, ארנשו לא בכיוון, שניים עדיין לא ממש מכירים אחד את השני. מיכל נותן את הכדור מצוין לאבו זד. ארנשו! הרבה מאוד התלהבות, הכדור החוצה. וזהו גונסלו. ארנשו נאבק שם, וסוחט את העברה. ארנשו מתחיל את הספרינט שלו. וישראל ראש עוצר אותו. מי שסיפק לה את השער מהפריצה שלו מצד ימין, הנה עוד אחת כזאת, אחר זה נגמר בעבירה, וכרטיס צהוב לארנשו. רק התשיד לכנסת החיות של ארנשו, באזורים שהם טובים לאשדוד, שיש להם את דוד רביבו, לא אחראי. הנה חטיפת הכדור של גונסלו, אבל זה מגיע לארנשו, וארנשו בפנימה! מרציאנו הלך לכיוון ההפוך ונכנע לכדור לא חזק, אבל מאוד מדויק.